גם האיש עכשיו עם הכדור שניסה לשמור לפני כן גודווין הוא שחקן עם יכולות גבוהות, העניין הוא תוך כדי שאנחנו רואים את המהלכים האלו שזה מרגיש לפעמים במשחק התקפה של מכבי ראשון שעושים תורות. ויש 11 שחקנים זרים שיכולים להגיד שהם לבשו העונת המדהים של אלת. מה עם מנצריס? הוא חוזר? מנצריס אחד מהם! גודווין! עשה הכל פה. וסון, קבל את הכדור באזור שממנו הוא יודע לעשות דברים כאלה. מסר או לא מסר? בכל מקרה, גודווין! שלוש החטאות! אבל באחרונה הוא ממקסם. ואז הנה כאן, הארבול הזה, ואז עוד ניסיון של גודווין, ועוד ניסיון של ארצ'י גודווין, ויאללה, נו, אולי... זאת הטעות, כן. זה רק חלש מדי. הולווי! אוקיי! יאללה, מחטיא! אבל יש מי שיעזור. גודווין חטף שם את הבאמפ. פלטין. בראון, כדור שמגיע לארצ'י גודווין. לוקח את שוחמן לתוך הסל בקלות יתרה. ראשון לציון לאט לאט חוצבת את דרכה חזרה למשחק. בטח בזכות האיש הזה. כן, שום אבל... דבר לא נכנס עכשיו. גיל, ראית כמה שטח בראון כיסה ועכשיו גם צריך לקבל את הכדור בפנים. גודווין לשלוש! הריצה נמשכת, הטירוף בכתום גם. ארצי. גודווין, חופשי! מה זה חופשי? כמו זריקת עונשין רגילה. בריון אלן שמר רחוק מהכדור בקו הראשון. עבירה אין, נקודות גם לו. בצד השני יש פלטין פנוי, אבל גודווין לא רואה אף אחד חוץ מזה טבעת! ארצ'י גודווין is in the house! ארצ'י גודווין כרגע ביציע. מדביק לו את הבלוק של המשחק! בצד השני, גודווין לאחד על אחד, יורו סטאפ! יואו! קשה לשמור על שחקנים שאתה יודע, שחקנים בעלי יכולת אחד על אחד גבוהים. גודווין לקח יותר מדי זמן עד שזרק, אבל אם נותנים לו לאב... קייסי פרייטר... לא קייסי פרייטר, עזוב את קייסי פרייטר. אה, לעזוב אותו? הוא כבר לא התלבש היום, אני מדבר איתך על אבנס. זה נכון. גודווין, שיודע שהוא צריך שלשה, הולווי יזרוק בשביל כולם. Not tonight. Not tonight. Not tonight.